שלום לכל המאזינים, היום נמצאת איתנו מירי רצון, מחנכת ורכזת שכבת ו' בבית ספר צמרות בבאר יעקב. מעבר ומתחילים. אהלן מירי. היי, מה העניינים? בסדר גמור. לאחר מופע סיום המרהיב שהיה, אשמח לשאול אותך כמה שאלות. בשמחה. לאור המצב, האם היו התלבטויות לגבי קיום האירוע בבית הספר? בוודאי. היינו בטוחים שלא נוכל להפיק אירוע בכלל. התחלנו לחשוב על כל מיני תוכניות חלופיות. אירוע קטן יותר, משהו במסגרת כיתתית. חשבנו בהתחלה שגם פיקוד העורף לא יאפשר, וגם שאולי זה פחות מתאים בגלל המצב, המלחמה שבעצם פרצה ב-7 באוקטובר. החלטנו להפיק את האירוע הזה ולקשר אותו באמת לארץ ישראל בשלב די מאוחר בשנה, רק לקראת חודש מאי. לכן אתה יכול לתאר לעצמך כמה זה באמת היה לחוץ. איך בעצם מתחילים להפיק אירוע כזה? זה ממש מההתחלה, זה ממש מעצם הרעיון, עד שנולד רעיון, לכתוב את הטקסטים, להתייעץ עם הצוות, עם המורים, עם התלמידים, להעלות כל מיני רעיונות. זה ממש כמו לידה של תינוק, מהמילה הראשונה עד שבאמת מגיעים לאיזה משהו הוליסטי כזה, שלם, משהו שמתאים לכולם, לכל קהל היעד, הן לתלמידים, בין להורים שבאים לצפות במופע, לצוות הניהולי, גם משהו שייתן איזשהו ערך מוסף, חינוכי, ולא רק מבדר. אז זה ממש בצעדים קטנים, בייבי סטפס. והאם ידעת מיד מה יהיה נושא המופע? לא, ממש לא. אני התחלתי לחשוב על המופע הזה כבר משנה קודמת, ולי תמיד היה בראש, בעקבות מותו של יונתן גפן, שאני הולכת לעשות מופע סיום בנושא הכבש ה-16, בעצם להנציח אותו. אבל שוב, בגלל המצב, ובגלל שלא חשבנו שיהיה, ובגלל שהיו המון שינויים, אז החלטנו באמת לעשות משהו שהוא שורשי יותר, ישראלי יותר, שבאמת ידע לחבר את הילדים לתרבות שלנו, לעם שלנו, ואני כאחת שמאוד אוהבת מוזיקה, חשבתי באמת לחבר את הילדים יותר למוזיקה ישראלית בשלל צורותיה. בעצם הילדים יצאו ועשו איזשהו מחקר מהי מוזיקה ישראלית ביניהם לפני שבכלל יצאנו לדרך, והתוצאות היו ממש מדהימות, כי הביאו כל כך הרבה סוגים שונים של מוזיקה, וכל אחד טען שזו מוזיקה ישראלית, ובאמת הבנו שמוזיקה ישראלית היא כמו סלט גדול וטעים, שכל אחד הביא איתו מהתרבות שלו איזה משהו ייחודי. ולכן, רגע, אני קצת מגמגמת פה. זה ארוך מדי. ולכן? בסדר. ולכן באמת יש לנו את הצבעוניות הזאת ואת המגוון הזה, שאנחנו בישראל זוכים לו לשמוע. מי היו השותפים איתך לדרך? אז באמת כדי לעשות מופע כזה ענק אי אפשר לעשות אותו לבד. בראש ובראשונה מנהלת בית הספר שנתנה לי באמת יד חופשית לעשות מה שאני חושבת. הנהגת ההורים וההורים של שכבת ו' שהצטרפו לישיבות, שמעו את הרעיונות, נתנו תקציב שבאמת יאפשר את זה. כמובן המורות שאיתי בצוות ואנשי המקצוע, אם זה אולפן ההקלטות, הכוריאוגרפית, אנשי במה ומסכים ותלבושות. כולנו עשינו את זאת יחד, אי אפשר היה לעשות את זה לבד, ובאמת עבדנו בשיתוף פעולה מדהים. מה הדבר שהיה לך הכי חשוב במופע? היה לי הכי חשוב שכל הילדים יקחו חלק. אנחנו היינו שכבה ענקית של 206 ילדים. נורא לא רציתי שיהיו כוכבים למופע. בעצם במופע הזה באים לראות ההורים של הילדים, וכל הורה רוצה לראות את הילד שלו. לכן היה לי חשוב שבאמת כולם השתתפו, ולאורך כל המופע באמת אפשר היה לראות שהבמה מלאה בילדים. בעצם כל פעם עלתה כיתה וכל ילדי הכיתה השתתפו גם בשיר, גם בריקוד, גם בקטעי המשחק. כולם נהנו באופן כמעט שווה לחלוטין בחלוקת התפקידים. רציתי שכולם הרגישו שהם נוכחים שם, שהמופע בעצם לא יכול להתקיים בלעדיהם, וכל הורה יוכל להיות גאה בילד שלו. וזה מה שהיה לי באמת הכי חשוב, ואני גם חושבת שהצלחנו להשיג את זה. איך היו תגובות התלמידים? התלמידים היו מאוד נרגשים, מאוד. בהתחלה הם לא כל כך הבינו את הנושא של המסיבה. אני יכולה להגיד שיש כיתות שקיבלו מחרוזות שהן
פחות אולי רצו, או שהם פחות הכירו, בסוף הם מאוד מאוד התרגשו לשיר את השירים של עוז חיטמן, או של כוורת, וגם אחרי המופע, התגובות לא איחרו לבוא, הילדים היו ממש נרגשים, גם מהתגובות, גם מהקהל, גם מזה שהם מכירים שירים שהם מתקופת, אפילו לא מתקופת ההורים שלהם, אפילו מתקופת הסבא והסבתא שלהם. והם לקחו חלק באירוע באמת, אני חושבת אחד הגדולים, שהיה אצלנו בבית הספר, אם לא בכל באר יעקב. וכמה זמן ערכו החזרות? אז זהו, בדרך כלל שעושים מופע בסדר גודל כזה, החזרות מתחילות הרבה יותר מוקדם, בגלל המצב, בגלל שאנחנו לא היינו בטוחים שנוכל להקים מופע כזה, אז אנחנו התחלנו את ההקלטות רק אחרי פסח, באפריל הקלטנו את השירים, והחזרות בחוץ היו רק במהלך חודש יוני, בעצם היה לנו 2.5-3 של חזרות, שזה די מעט, אבל עשינו את זה בסוף. את רוצה לשתף אותנו קצת, לספר לנו על היום עצמו, יום המופע? זה היה יום מאוד מאוד מרגש, זה בעצם, ביום המופע זה הייתה הפעם הראשונה שעשינו חזרה גנרלית על הבמה ועם ההגברה, ואז פעם ראשונה בעצם שגם לילדים היה מושג איך זה הולך להיראות ולהישמע. ממש באותו היום, הילדים הגיעו מאוד מאוד נרגשים, ואז בערב, כשזה הגיע עם התלבושות ועם התאורה המדהימה שהייתה והמסכים שלהם, הקראנו את הסרטונים, כמופע היה משולב גם עם סרטונים שצילמנו את הילדים. זה באמת היה אירוע חד פעמי, הם כולם מאוד מאוד התרגשו והתגובות כולן היו מאוד מאוד טובות וחיוביות. נשמע שהיה ממש כיף. אני מודה לך מאוד על השיחה הזו. תודה רבה, באמת היה כיף. להתראות. ביי.